קוראים לי מיכל הלפמן. אני מציגה עכשיו ב-CCA תל אביב, המרכז לאמנות עכשווית, תערוכה שנקראת Change. הכניסה לתערוכה מסומנת על ידי איזשהו סורג, שהוא גם אלמנט ארכיטקטוני, מתפקד כאלמנט ארכיטקטוני בתוך התערוכה, אבל הוא גם בעצם מסמן את הרגע של הכניסה לתערוכה, את הרגע של הכניסה למרחב הזה, הסימבולי, כרגע שהוא לא טבעי בעצם, לא מובן מאליו, הוא צריך להישאל, הוא סוג של שאלה. אחד המוטיבים המרכזיים בעבודה הוא מוטיב של שיירה, שיירה שהולכת בדרך. אם מסתכלים מאיזושהי פרספקטיבה ככה גם של מרחב וגם של זמן, אפשר לראות שאותה שיירה, שיירה של ההולכים בסיני, מייצגת איזושהי כוריאוגרפיה שחוזרת על עצמה לאורך ההיסטוריה, והיא מתגלמת באותו משפט שמופיע בתערוכה: שבילי השיירות אינם משתנים, גם אם הצועדים בהם מתחלפים לאורך הדור, במשך הדורות. זאת אומרת, יש איזשהו מרחב, יש איזושהי במה, ובתוכה יש איזושהי תנועה רפטטיבית, קבוצתית. אני יושבת עכשיו בתוך צידה אחורי של פירמידה, שבעצם מגדילה את אותה פירמידה שמופיעה על שטר הדולר האמריקאי. ובצד האחורי, בעוד מהצד הקדמי שלה, הצד שאותו הצופה פוגש ראשון, היא מתפקדת כעמדה לחליפין של כספים, עמדה של צ'יינג', בצד האחורי מסתבר שהיא מאוישת על ידי מבריח, שבפועל מתרגם את אותו ערך מופשט של חליפין כלכלי דרך כסף למקום הכי ממשי וקונקרטי שלו, לחליפין שעובר דרך גוף וגורל של אנשים. החלל של ה-CCA באופן טבעי מחולק לשני חללים, מה שהוביל אותי למחשבה על שני קצוות של אותם כוחות, קצוות שלכאורה מנותקים אחד מהשני, במרחב הגיאוגרפי שהם מופיעים בהם, בסוג הכלכלה שמניעה אותם. אבל בעצם מה שאני ניסיתי לחשוף, אותו מובן שאני ניסיתי להוציא ולחשוף ברגע, זה את ההקשרים הפנימיים בין שני המרחבים האלה. יש שוק של כוריאוגרפיה שנוכחת בעבודה דרך סימנים של פעולה של גוף. איזשהו מימד שהוא פרפורמטיבי, אבל הוא נוכח דרך פוטנציאל או דרך שארית של פעולה. אני פניתי לשני אומנים שאני מאוד מאוד אוהבת את העבודה שלהם, נועה צוק ועד פישוף, לקחת את אותו רעיון של שיירה, את אותו רעיון של קבוצה שבעצם מבצעת ריקוד קנון, זאת אומרת כולם עושים את אותה כוריאוגרפיה נתונה מראש, אבל בדיליי אחד מהשני, כך שהם בו זמנית מתפקדים שם כאינדיבידואלים וכקבוצה. יש כמה מוטיבים שנמצאים בפריפריה של העבודה, אבל בעצם דרכם אני שוזרת, מחברת, דברים שלכאורה אנחנו חושבים אותם כמנותקים. אחד מהם זה באמת המוטיב של הניקיון, והשני זה המוטיב של האש. אני אסביר אותו אולי דרך הנוכחות של שני ספרים בעבודה, זה לצד זה. שוב, איזשהו רדימייד, איזשהו מאובן שמייצג בעיניי משהו חזק מאוד מהרגע שבו הוא נכתב. ספר אחד הוא פשר החלומות של פרויד,
והספר השני שנכתב כמעט 100 שנה, קצת יותר מ-100 שנה אחרי זה, הוא צל עולם של ניר ברם. בשני הספרים האלה מופיע חלום בתור איזשהו קטליזטור חזק מאוד בתוך הספר, ובשני החלומות מופיע המוטיב של האש ושל הנרות, ואני חושבת שיש איזשהו היפוך מאוד מעניין בין שני הטקסטים, הרבה מאוד דמיון וגם היפוך מאוד מאוד חזק. בזמן שבטקסט של פרויד, אב שהבן שלו מת, מנסה לפחות בחלום להציל את הבן שלו, בספר של ניר הבן מנסה להציל את האבא. בספר של פרויד הבן מגיע אליו בקריאה, אבא אתה לא רואה שאני נשרף. בספר של ניר ברם כל הסצנה עולה באש.